שלום לכם ואפילו קצת חודש טוב. הערב בתוכנית קטטה רבת משתתפים בתוך הפרקליטות, היועץ המשפטי לממשלה נגד ממלא מקום הפרקליט המדינה, ובתווך עוד פרקליטים, והפרופסור ידידיה שטרן יהיה איתנו. האם נגיף קורונה והוצאתם לחופשה כפויה של עובדים בלתי חיוניים יצרה חלוקה חדשה למעמדות חברתיים? פרופסור אייל וינטר משוכנע שכן, הוא יהיה איתנו עוד מעט. מפלגת העבודה על פרשת דרכים, האם עוז לתמורה בטרם פורענות? אופיר פינס, לשעבר בכיר מפלגת העבודה, יהיה איתנו. וגם סדרה חדשה שמשודרת במצרים בימים אלה עוסקת בין השאר בסופה של מדינת ישראל, רואי קייס הציץ ונפגע. פרסומת אחת, ומתחילים. אם יש משהו ששומר על השפיות, זה זה. הלמידה מרחוק. זה ימים מאתגרים? אי אפשר לצאת מהבית. הם לא הולכים לבית הספר, הם לא פוגשים חברים. אנחנו מנסים לייצר שגרה. אחרי ארוחת הבוקר כל אחד פונה ללמידה מרחוק שלו, הם פוגשים שם את החברים, הם פוגשים שם את המורים. אפילו הקטנה שעכשיו נחה, היא מקבלת סרטונים מהגננת שלה, וזה מקסים. אני רואה כמה זה חשוב להם, זה מרים להם את המצב רוח, הם עושים צחוקים, וכמובן גם הם מפסידים פחות חומר. משמח אותי שהמורים מתמצאים במערכת, משתמשים בהרבה יצירתיות. יש ממש למידה אמיתית. אני רואה איך השעות האלה שהלמידה מרחוק עוזרות לתלמידים שלנו לשמור על שגרה ותחושת ביטחון. אנחנו לא יודעים מתי המצב הזה ייגמר, אבל מה שאנחנו בטוח יודעים שהילדים שלנו צריכים חוסן מנטלי. אנחנו לא בייביסיטר, אנחנו פה בשביל להמשיך את רצף הלמידה ולתמוך רגשית בילדים שלנו בתקופה המורכבת הזאת. בעקבות משבר קורונה, אלפי מורים וגננות נמצאים בקשר רציף ואישי עם הילדים של כולנו. גם כשקשה, צריך לשמור על השגרה ולעשות את זה יחד. הסתדרות המורים בישראל. ושוב, ערב טוב לך, בסדר גמור. חודש חדש נפתח. לא, אתה ראש חודש הזה... כן, אני אשך אותו יומיים, שלושה ימים. אני נהנה, תן ליהנות, תן ליהנות. תשמע, היום היה גם כן סוג של עוד קטטה. אנחנו עוד נדבר על הקטטה המשפטית, אבל היום בוועדה לבחינת חוקי יסוד של הממשלה, מאיר כהן, יש עתיד, ויועז הנדל, דרך ארץ, פעם ביחד בכחול. מה זה פעם? עד לפני רגע. שלושה שבועות. חברים באותה מפלגה? קיצור, מאיר כהן אומר ליועז הנדל שהוא בכלל גזען. בגלל רעיון הדרבוקות. אתה שונא מרוקאים. הוציא את הסיפור ההוא. אז מה יועז עונה לו? עונה לו בסיפורי מאיר כהן הישנים. טענות, מענות. אפשר את ההטרדה מינית וכל מיני כאלה. ומאיר כהן כבר מאיים בתביעת דיבה, אז אנחנו אומרים לכאורה. הוא לא יכול לתבור אותו דיבה, כי יועז הנדל הוא חבר כנסת, אבל לא משנה. כן. איומים זה טוב. מה אתה למד מכאן? מה שאנחנו יודעים מספר בראשית, שהשנאה הכי גדולה זה השנאה בין אחים. קח את קין והבל, עבור בתולדות עם ישראל, ותראה, דווקא השנאה שתתפתח עכשיו בין יש עתיד לכחול לבן, תהיה גדולה יותר מאשר... לא זווית אחת, והזווית השנייה זה ש... אני אומר רגע, נניח שמאיר כהן באמת חשב כל הזמן שיועז הנדל הוא גזען. מה? חשוב לנו לדעת, זה מה שמרת את זה בבטן לעצמך. למה זה מפתיע אותך? נניח שיועז הנדל חשב שיש בעיה עם איזושהי הטרדה מינית. שבע לכאורות. כן. של מאיר כהן. עכשיו נזכרים. עכשיו נזכרים. וזה מצטרף להרבה מאוד אנשים באגף הלא אוהב את בני גנצי של הזמן האחרון, שיוצאים עכשיו ואומרים, הוא מעולם לא היה ראוי. כן. זה אנשים שהצביעו לו לפני... לא, הכי מדהים היה הפוסט של אופר שלח, נכון. שבו הוא עכשיו... הסביר כמה שני הגנרלים האלה הם כלים ריקים. עכשיו אתה אומר, תשמע, אנחנו מכירים את המערכת הפוליטית, את הציניות, את השקרים הקטנים והכל. נדמה לי שאנחנו מטפסים כל פעם מ-C ל-C. אנשים ששכנעו אותנו עד לפני רגע שהוא-הוא האיש, עכשיו אומרים, הוא-הוא מעולם לא היה מתאים. כמו שנאמר, איפה ישנם עוד אנשים כאיש ההוא, אבל ברשותך אני אקח אותך לקטטה אחרת. יאללה, אם אנחנו בעניינים של קטטות, אז התקוטט נע. אתה יודע, נגמר הקורונה, אז אנשים מרגישים מכות. בסוף השבוע התפתח עימות חזיתי בין ממלא מקום פרקליט המדינה, דן אלדד, ליועץ המשפטי לממשלה, אביחי מנדלבליט. שלום לפרופסור ידידיה שטרן, עמית בכיר במכון הישראלי לדמוקרטיה. שלום חברים, ערב טוב. שלום, שלום. איך אתה רואה את הקטטה הזו? קיוויתי שיהיה הודנה בעקבות ההסכם הקטני, ומסתבר שלא, דלק למדורה. האמת היא מאוד ועצוב, כאזרח ישראלי זה עצוב לי, וכמי שאכפת לו מהמערכת הזאת וחושב שאין בלתה, עצוב לי עוד יותר. ואחרי העצב, אחרי שהשתתפנו כולנו ביגון, מה תכלס? יש פה פרקליט מדינה שנמצא בחוק, הוא נבחר, היה מותר למנות אותו, והוא התמנה.
הוא מקבל שאילתה מעיתונאי, הוא מנסה לברר אותה, ואז נאמר מה שהוא בעצם, זו טענתו. ואז היועץ המשפטי לממשלה רואה מניעה בתפקודו כממלא מקום? מניעה משפטית? אני חושב שצריך לחלק פה בין כמה מישורים. אתה הצגת בית אחד, יש... סגל בחר מישור אחד. לא, זה היה מישור של... לא, יש שני מישורים, כמו שאמר פרופסור שטרן. אז אוקיי, אני מוסיף עוד מישור. יש צד השני של היועץ המשפטי. והיום מה שהוא נפגש עם שר המשפטים ללא אישור. אוקיי. בואו, חברים, אם מותר לי רגע להתרומם מעל הנחתים, אני אבטיח, אני גם יודע שלא תיתנו לי ללכת away from them, אבל... תסתכלו על זה רגע מלמעלה, יש פה בעיה רצינית ביותר של תפקוד של מערכת. יש משבר אמון כלפי מישהו, כרגע פרקליט המדינה הזמני, הן מצד מי שמעליו, שזה היועץ המשפטי לממשלה, והן מצד כמעט כל מי שמתחתיו, 20 כמדומני מתוך 24 פרקליטים שם. אני כשלעצמי לא אוהב את כל המכתבים האלה, לא חושב שזה נכון, אבל אנחנו, זה נחשף, ומה שנחשף הוא לא מאוד גרוע. אנחנו צריכים, פרקליטות מתפקדת, ולא פרקליטות שעסוקה בריב ומריבה. תוצאה הינה שיש משבר אמון, אני שואל את כל אחד מכם, איך הייתם רואים, אם נניח קלמן, נניח שהוא אומרים לך שאתה חייב לשדר עם הראל סגל, אתה לא מעוניין, לא מתאים לך, אתה לא מחזיק ממנו, מכתיבים לך, ואתם צריכים להופיע ביחד. זה המצב, כפי שאני מבין כרגע, בין קבוצת הרוב המכריע של הצמרת של הפרקליטות, רגע, לבין... אני יכול להשיב לשאלה שלך. הייתי, לא, כשאלה מצוינת, הייתי מחליט אם זה מתאים לי, ואם לא, הייתי הולך. ההבדל הוא שזה לא אתה, אתה ועוד אחד, אלא אתה מעליו, במקרה של היועץ המשפטי לממשלה, יש לך אחריות עצומה, ואתה מנהל קבוצה גדולה של מאות אנשים, וללכת הביתה זה לא כמו להפסיק שידור, אלא זה משבר אדיר בשלטון החוק בישראל. אז זה נהדר, אבל אני שואל אותך, מה יקרה אם בצבא ימונה מפקד חיל האוויר, שיהיה לצנינים בעיני כחלק גדול מהמטכ"ל, וגם הרמטכ"ל לא אוהב את זה, אבל בסופו של דבר, שר הביטחון החליט שהוא צריך להתמנות כמח"א. האם היית מעלה על הדעת שאלופי צה"ל יכתבו מכתב נגד מפקד חיל האוויר? לו יצויר, לו יתואר. אישית, אני אומר, אני לא אוהב את המכתב הזה. אני לא חושב שזו דרך נכונה. אני מבין את המצוקה של האנשים, ולא שופט אותם, אני לא חושב שזה נכון. אני חושב שאנשים צריכים להתגבר ולא להגיב בצורה כזאת, ודאי לא לציבור, אבל מה שנחשף זה מה שחשוב. מה שנחשף הוא שכרגע יש לנו קושי אמיתי תפקודי של המערכת הזאת, ואני חושב שזה רע מאוד. זה נכון בכל מערכת, ודאי במערכת שנמצאת היום מתוחה מאוד בעין הציבורית, עסוקה בשאלות הכי מרכזיות של אכיפת החוק בישראל ברגע של משבר. רע, רע מאוד המצב, אני חייב להודות. זו נקודה אחת. נקודה שנייה, שהיא... אני לא בטוח שאני קונה את כל ההסברים של הפרקליטות לגבי הניהול התקין או המנהל התקין, האם סביר או לא סביר, שבאחד במאי, בשבוע הבא או בסוף השבוע הזה, אפשר יהיה להאריך את הכהונה של פרקליט המדינה הזמני, כשאנחנו יודעים שנכנס שר חדש, יש להניח, די מהר, והשר הקיים יוצא. ויש פה מצד אחד ומצד שני, העניין לא קלרקט, אני חושב. מצד אחד, באמת לא סביר להאריך את המינוי, כשמגיע אדם חדש למערכת והוא יצטרך לעבוד יחד איתו, שר חדש, עם ככל עוד נראה גם דעות אחרות. ולכן זו ממשלת מעבר, וזו ממשלת מעבר רחוקה מאוד מהרגע שבחרו בה, עם כל מה שכרוך בחוסר התקינות של המינוי. פרופסור שטרן, תקן אותי אם אני טועה, נדמה לי שגם בעברך יש איזה מינוי שאתה מונית אליו 9 ימים לפני בחירות, כשהיה ברור לכולם, לכולם, שמי שמינתה אותך, יולי תמיר, לא תמשיך להיות שרת החינוך, לא? וואלה, מצאנו את התשובה לשאלה. לא, אני שואל, שני, אז תגידי, זה לא אותו דבר. ממש. מצד שני, עוד שנייה אחת, מצד שני, אני רוצה להגיד גם את הצד השני, כי אני חושב שהוא נכון, גם בהסכם הקואליציוני נקבע שלא יעשו מינויים בכירים במשך תקופה של חצי שנה, שאולי גם יכולה להיות מוערכת. זאת אומרת, גם השרה נכנס, לא רק השרה יוצא, לכאורה, באמצעות ההסכם הפוליטי, שלא מחייף כרגע אף אחד חוץ מאשר את הצדדים עליו, דיינו לא תקף במובן המדיני, אבל שם נקבע שימשך המינוי הקיים, ומן הסתם התכוונו לדעת. ולכן אני חושב שיש פה שני צדדים. טוב, אנחנו כנראה הולכים לבגץ, ואז אנחנו נבין, אני מבין שמשרד שיבולת מאיים על שר המשפטים בהליכה, בעתירה לבגץ, אז אנחנו כולנו נהיה, בסופו דבר, כרגיל, יבוא בית המשפט ויחליט לכולנו מה עושים. תודה רבה לפרופסור ידידיה שטרן. תודה רבה. תודה רבה.
עכשיו נגיד שלום לאיתי שיקמן, בתל אביב, איתי שלום. נו, חזרה מלאה לשגרה? כן, אפשר לקרוא לזה כך, תל אביב עמוסה היום, מלאה באנשים שמסתובבים, לא ממש נשארים בבית, והאמת, גם לפי התקנות הם לא באמת צריכים, כי כל אדם שרוצה ללכת לכל חנות שהוא רוצה, גם במרחק של חצי מדינה מאיפה שהוא נמצא, יכול לעשות זו לפי התקנות. מצד שני, יש את ההנחיה לא לצאת מרחק של מעל 100 מטרים מהבית, אלא אם כן לצורך של ספורט של 500 מטרים, כך שהתקנות הללו לא ממש מיושמות, ואנחנו עיניכם הרואות, אנחנו רואים פה הרבה מאוד תנועה מאחוריי, עסקים פתוחים. מי שאגב הספיק להתארגן על עצמו ולפתוח את העסק שלו פתח היום, יש לא מעט עסקים שעדיין לא הספיקו ולא היו כל כך בטוחים מה הולך לקרות, וגם תהליך הזמנת הציוד מבחינתם או האוכל בבתי קפה ומסעדות לוקח זמן, אז הדברים נפתחים לאט לאט. אנחנו נמצאים באזור רחוב דיזינגוף, כיכר דיזינגוף מאחורי המצלמה, מאחורי איפה שאני עומד. הכיכר הזו גם מתמלאת, יש פה לא מעט אנשים, המשטרה עוברת כל רבע שעה, 20 דקות, קורזת לאנשים להתפנות, ללכת הביתה, מאיימת בדוחות, אז אנשים באמת מתפנים ברגע שהמשטרה מגיעה, אבל אחרי 5 דקות הכיכר עוד פעם מלאה, ונראה שגם למשטרה אין באמת את הכוח לאכוף ולוודא שאנשים הולכים הביתה, היא יכולה לכרוז לאנשים, אבל מעבר לזה, זה לא נראה יסים. כריזה נעימה, איתי שינקמן, תודה רבה. לך על, על, על הבילוי בתל אביב, כן. ראית לך אוטובוס כמעט תוריד אותו? נבלתי בתמונה. טוב, חצתי. חדם מוריד. ישראל נמצאת בסגר כמעט חודשיים, ויש מי שטוען שנוצרו מעמדות של עובדים, חיוני או לא חיוני. שלום לפרופסור אייל וינטר, המרכז לחקר הרציונליות באוניברסיטת תל אביב. שלום קלמן, מה שלומך? אני בסדר גמור. אתה אומר שמה, הקורונה יצרה אצלנו מעמדות? תראה, עשו את זה לא בצורה לא נכונה, אני לא מאשים אף אחד, היה לחץ והחליטו שצריך להביא את האנשים הביתה, והחליטו שצריך גם לקצץ רוחבית בכל השירות הציבורי, אבל עשו את זה לא נכון במובן שבעצם, כמו שאתה אמרת, יצרו שני מעמדות. תאר לעצמך אדם שנמצא בשני שליש של עובדי הציבור, שנשלח הביתה לחלט או לחופשה או לקיזוז בחופשה השנתית שלו, בנוסף לכך שהוא נמצא בבית, בנוסף לכך שאין לו מה לעשות, בנוסף לכך שגזלו ממנו את האפשרות היחידה לאיזושהי שגרה שהייתה לכולנו לעבוד בדרך הזום ולהיות חיוניים בבית, עוד תהיגו אותו כאדם לא חיוני. התיוג הזה גם יצר אצלו פחד או אצלה, שהנה הוא יהיה הבא בתור שיפוטר במקום העבודה שלו. זה לא היה נכון. היה אפשר לעשות את זה אחרת, לעשות את זה יותר שוויוני, עם אותה רמה של יעילות. כמו מה? מה היית מציע? מה היית... לו יכולת לצאת... לדוגמה, מודל אחד שאפשר היה לעשות זה להגיד, כולם עובדים, כולם מקריבים חלק משכרם בהתאם לקיצוץ שנקבע, כולם נמדדים באותה מידה, כולם חיוניים. אני אומר לך, היו אנשים, אני דיברתי עם אנשים בזמן הסגר שאמרו שהוטבעו כלא חיוניים, שאמרו אני הייתי מעדיף לעבוד בחינם, ואני פגשתי הרבה אנשים שעבדו מהבית והוגדרו כחיוניים, שאמרו, הלוואי והיו מקצצים לי 20% מהמשכורת כדי להעסיק את כולם. אבל תגיד לי, פרופסור וינטר, אבל תראה, אם היו 5% מהעובדים מוגדרים, אם היו 5% מהעובדים מוגדרים כלא חיוניים בחלוקה הזו, אז אני מבין מה שאתה אומר. ברגע שרוב המשק מוגדר ככה, אז... ההפך. למה? ההפך. משום שהמחאה הציבורית, כששני שליש מוגדרים כלא חיוניים, המחאה הציבורית תהיה הרבה יותר מסיבית. כשחמישה אחוז לא יהיו... לא, אבל האלבון הוא יותר קטן, כי אתה אומר, אני רוב המדינה היא במעמד שלי. לא, אז יש שני צדדים למטבע הזו. מצד אחד, כשזה יותר קטן, אז אנשים, כל אחד ירגיש יותר נפגע, אבל מצד שני, יהיה קבוצה הרבה יותר קטנה של נפגעים. אני לא מציע לעשות רק 5% של לא חיוניים. אני מציע, ואני חושב שזה מה שיהיה עכשיו, אני מדבר, אני נתבקשתי אחרי המאמר שכתבתי, גם על ידי אחראי על השכר באוצר,
וגם על ידי השירות הציבורי, הנציבות mm-hmm. שירות המדינה, לנסות לנסח איתה מודל חדש להעסקה חלקית. המודל הזה צריך להיות מבוסס על שוויוניות, מבוסס על יעילות מהבחינה שאם צריך לקצץ, אז יקצצו, כדי שיהיה יותר כסף גם לעצמאים. אבל אסור שיש שם איזשהו סטיגמות ואיזשהו תיוגים לא נכונים. כן, אבל אתה... זה רע מאוד. פרופסור וינטר, אתה עוסק ברציונליות, ומי כמוך מבין שברגע של מגפה, שאף אחד בעולם לא באמת התכונן עליה, גם אם דיברו עליה, מאוד מאוד קשה להכיל את הדברים. אני מניח שאתה, מה שאתה אומר, אתה אומר לאבא, להסתכלות כיצד להתכונן, נגיד, לגל הבא. בדיוק, סגל, אתה צודק. אתה צודק ב-100%, ולכן אמרתי בתחילת הרעיון שלי, אין לי שום טענות לאף אחד, זה נעשה מהר. אני דיברתי גם עם מי שאחראי על השכר, ממונה השכר באוצר, והוא הסביר לי את הנסיבות שזה נעשה. זה מובן מאליו, זה נעשה מהר, כי היו אילוצים, והיה חשש, והיה פחד. אין לי שום בעיה עם זה. אני אומר, מכאן והלאה זה צריך יפה, לעשות. יפה, יפה, אנחנו מסכימים, אנחנו נגד מעמדות, נכון? ולמרות נכון? שיש פה מעמד למרות גבוה, שגם בתוכנית של קלמן, פה... ואני במעמד כן. הנמוך, אבל בכל זאת... אנחנו חיים זה בסדר גמור. אני פרולטריון שטוב לו. פרופסור וינטר, אייל רבה, וינטר. תודה רבה, תודה. המרכז לחקר רציונליות, האוניברסיטה העברית, תודה רבה לך. כל טוב. שלום, כל טוב, שלום. רק בריאות. אתה? במעמד העליון? אני רק אני, אם אני במעמד העליון, תן לי לקרוא. רוצה להפסקה קצרה, תחזית, ומיד אחריה מפלגת העבודה אמורה להכריע ערב על עתידה. התחזית בחסות. יש הסתדרות ויש הסתדרות לאומית. ארגון עובדים שרואה אתכם, כי יש מי שדואג לכם. תחזית בחסות. יש הסתדרות ויש הסתדרות לאומית. ארגון עובדים שרואה אתכם, כי יש מי שדואג לכם. קולות מהתופת השבוע בחדשות הערב בכאן 11. ערב יום הזיכרון לחללי מערכות ישראל ולנפגעי פעולות האיבה בכאן 11. בשמונה טקס פתיחת אירועי יום הזיכרון ברחבת הכותל המערבי. מיד אחר כך שירים לזכרם בשידור ישיר מהכנסת. וב-10:30 מאז שנדב. אני לא יכול לחיות בעצב, אני פשוט מעדיף למות. סיפורה של משפחה שכולה, המנסה להתגבר על הכאב ולצאת לחיים חדשים. איזה זמן, את רוצה ילד? ערב יום הזיכרון לחללי מערכות ישראל ולנפגעי פעולות האיבה, מחר בכאן 11. שמות חללי מערכות ישראל ונפגעי פעולות האיבה ישודרו השנה באפיק 26 מיום שני, ג' באייר תש"פ, 27 באפריל 2020, בשעה 2:30 אחר הצהריים ועד מוצאי יום הזיכרון. התוכנית בחסות קורסאות טלוויזיה קטנות, מעוצבות, נוחות, עידן, קורסאות טלוויזיה בהתאמה אישית. עכשיו נדבר על מה שקורה במפלגת העבודה, עם מי שיודע, מכיר, ותיק שם, היה שר, היה מזכ"ל המפלגה. אופיר פינס, שלום. שלום קלמן, מה שלומך? אני בסדר גמור. תשמע, אומר חברך למפלגה רון חולדאי, הגיע הזמן לכבות את אורו, כמו שנוהג בני גנץ לומר. בואו נתקדם.
כן, נדמה לי שאמיר פרץ ושמולי מסכימים איתו, רק עושים בדיוק את ההפך. כאילו, כל אחד לוקח את זה למקום אחר. כלומר, מה... תראה, מי שמאמין במפלגת עבודה, בזה שיש לה סיכוי שהיא צריכה להיות, לא נכנס עכשיו כגלגל ספר של בני גנץ וממשלת נתניהו. זאת אומרת, זה כאילו טירוף. אתה אבל מאמין במפלגת העבודה? קודם כל, גילוי נאות, אני מתקשה להאמין שמפלגת העבודה יכולה להתאושש, ולכן אני לא בפוליטיקה. אבל אמיר פרץ ושמולי לכאורה מאמינים שמפלגת העבודה יכולה לעשות את זה, אז למה הם לא לקחו את ההזדמנות? בני גנץ פרק את כחול לבן, כן? נכנס לממשלת נתניהו, הייתה הזדמנות גדולה מאוד מהאופוזיציה, או להחיות מחדש את מפלגת העבודה כגוף עצמאי, או בחיבור עם ארץ לייצר את השמאל החדש של מדינת ישראל, ושניהם בחרו לא לעשות לא את זה ולא את זה, אלא להצטרף לממשלת נתניהו, שזה הזוי, זה לא מובן, זה לא דבר שאפשר להסביר אותו במונחים פוליטיים, חוץ מאשר, אולי עניינים אישיים כאלה או אחרים. לא, אנחנו יודעים מה הכוחו של השלטון, אנשים רוצים שלטון, מפלגת העבודה לא תוביל את האופוזיציה, גם אם היא תישאר באופוזיציה, ממש לא, הם בסך כל כמה, שלושה חברי כנסת. לא, אולי דווקא בממשלה עם שלושה חברי כנסת, בשתי תפקידי שר, אפשר לבלוט, באופוזיציה שלושה ח"כים נעלמים. תראו, קודם כל הם קיבלו מחיר לא נורמלי, צריך כן, להגיד את האמת. נכון. שני משרדים גדולים על שני חברי כנסת, זה לשבור את השוק. כן. זה אקזיקט של, של הלייף. נכון. אז כל הכבוד, מבחינה הזאת זה עבד יוצא מן הכלל, הבעיה היא שזה לא הולך לשום מקום, מפלגת עבודה כבר ברור. אבל אופיר, זה מפייניקיות, לא? כאילו להיות מפייניק, זה לדעת למצוא את הדבר. נכון, מה אתה, אתם מבלבלים אותי. אני אגיד לך מה, אולי תתייחס באמת לעובדה שאנחנו עומדים היום בשנת 2021 עם שלושה חברי כנסת למפלגה שהקימה את המדינה. זה הסיפור. מה? נכון, נכון. 2020. אנחנו נסף על פעם, אני כבר רצתי קדימה בגלל הקורונה. אבל נניח, מה קרה פה? זה הסיפור. זה סיפור גדול, תשמע. אני כשהייתי ילד בגיל 17 כתבתי עבודה על עלייתה ונפילתה של מפלגת העבודה אחרי המפלה ב-77, אתה מבין? הייתי בין 17-18. אז תשמע, זה לא, היו קצת עליות מורדות, אבל הכיוון כבר ב-77 נקבע, ובסופו של דבר מפלגת העבודה נמצאת בגסיסה ארוכה, מכוערת, זה לא יפה לראות מפלגה גוססת. ויכול להיות שהם עושים לה מיטת נשיקה עכשיו, והמתת חסד, אמיר פרץ ושמולי, יכול מאוד להיות, אני לא מתווכח עם זה, אני רק אומר, מי שמתיימר להנהיג, צריך להאמין במשהו מנהיג. זאת אומרת, אם הם מנהיגי המפלגה ומאמינים בה, שינהיגו אותה. אם לא, אז שיגידו ביושר, חבר'ה, נגברה מפלגת העבודה, ואנחנו עושים לביתנו בתוך הממשלה של נתניהו. אבל אופיר, אתה ברמת המהות, ברמת האידיאולוגיה, מצליח להסביר לעצמך למה למפלגה ולמצע שלה אין קונים? תראה, זה לא מדויק שאין לה קונים. בני גנץ בעצם בהחלטה שלו להקים את כחול לבן וביצירה, ביכולת שלו לייצר אלטרנטיבה שלטונית, הוא בעצם שאב את כל המתפקדים, כל הבוחרים של מפלגת עבודה בעצם הלכו לכחול לבן, משום שבסופו של דבר תפקידה העיקרי של מפלגת העבודה כל השנים היה לשמש אלטרנטיבה שלטונית לימין. ברגע שהיא נכשלה ביכולת לעשות את זה, קם מישהו אחר, במקרה הזה בני גנץ, ואמר, אני אלטרנטיבה לנתניהו, בואו תתמכו בי, ובוחרי מפלגת עבודה הבינו את המסר, אבל ולכן... אבל אופיר, אבל זה עמוק יותר, כי אתה היית זה בימי... זה עמוק יותר, ימי בוודא. הזהב, שנייה, ימי הזהב של רבין, והסכמי אוסלו, ומפלגת העבודה נראית חזקה מאוד, אחר כך היה גם עוד את הסיבוב של שנה וחצי עם ברק, נגמר בתאונת דרכים קשה, אבל היה איזה תקווה. ומה אתה רואה בכחול לבן? הם ניסו לעקוף לפעמים את הליכוד מימין, הם דיברו בעד סיפוח, הם אמרו שהם לא אמרו, הם לא העיזו לעלות על דל שפתיהם שהם שמאל. זה מה שקרה, ובטח ובטח לא סוציאליזם או סוציאל דמוקרטיות. אין לזה דורש לסחורה הזאת יותר בישראל. לא, אני חושב שבני גנץ לא במקרה החליט לא להצטרף למפלגת העבודה ולעמוד בראשה, אלא להקים משהו חדש ואחר. כי הוא הכיר את התחלואים של מפלגת העבודה. מפלגת העבודה מדשדשת כבר הרבה שנים. צריכים להגיד ביושר, זה לא התחיל עם אמיר פרץ ושמולי, זה הרבה, וגם לא עם אבי גבאי. נכון. זה הרבה מאוד שנים, עליות ומורדות. אפשר לעשות על זה עבודת דוקטורט, אפשר לעשות על זה סדרה טלוויזיונית, אפשר לעשות רקביעם, אפשר לעשות מה שרוצים. אבל כרגע, מה שמפלגת העבודה עושה, זה היא סוגרת בעצם, היא סוגרת את עצמה. הכניסה לממשלת נתניהו דרך כחול לבן, המשמעות היא שמפלגת העבודה תיתמה בכחול לבן, בסוגרת
שנתיים, לא יודע עוד מה יקרה עם כחול לבן, אבל זה סרט אחר. היא תיטמע לתוך כחול לבן, היא לא תרוץ לבד יותר. מפלגת העבודה בכניסתה עם שנת נתניהו, אני אומר לכם כאן, לא תרוץ יותר בבחירות הכנסת. אין את המפלגת היא לא וואו. תרוץ לבד בבחירות הבאות, זה ברור לגמרי. אגב, בסוד, אף אחד לא שומע. זה גם ברור לאמיר פרץ ולאיציק שמולי. אופיר פינס, תודה רבה תודה לך. תודה רבה. כל טוב, בשמחות. רק בשמחות. ערב טוב למואב ורדי. מואב, שלום, ספר לנו מה קורה בעולם היום. שלום לכם, ערב טוב. אצלנו הערב בין היתר, כשהדיווחים על מותו הולכים ומתגברים, ננסה להבין האם אנחנו יכולים באמת לדעת מה מצבו של שליט צפון קוריאה קים ג'ונג און, והאם מותו עלול באמת לבשר את סופה של שושלת קים בצפון קוריאה. וגם האיש הזה חגג אתמול 80, אנחנו נעשה ליום הולדת, אל פצ'ינו, אחד מגדולי שחקני הקולנוע בדורו ובארצות הברית. מה היה סוד קסמו? אולי עדיין. ואיך הוא שינה את הקולנוע. כל זאת ועוד אצלנו העולם היום, מתחילים בדיוק ב-6:30, היו איתנו. תודה, תודה, מואב. כן, מה? רצית להגיד משהו? סקארפייס, תראה בנטפליקס. בסדר. יכול לסיים? אתה רוצה, אתה יכול? לא, לעבור הלאה, אפשר, אם אתה מרשה לי. בסדר, אני מרשה. הפסקה האחרונה הערב אחרי הסדרה החדשה במצרים מנסה לנבא את העתיד. ספוילר, ישראל כבר לא קיימת. חמישה עשר וחצי אחוז ריבית על הגדלת מסגרת. בימים של קורונה. זה מטורף, זה שוק אפור. איפה הנהלה פה? הבנק לא חייב לתת אשראי לאף אחד. לא עובדת, לא יכולה לעבוד, אסור לי לעבוד. אנחנו צריכים לרדת, להתחנן עליך לבירתיים, להגיד לך, כל העולם מפרסמים, הבנקים עם הפנים לאזרח, הבנקים יעזרו לאזרחים. מה זה? זה בן אדם שעכשיו אין לו שקל. ההנחיה של המפקחת על הבנק, תנו לאנשים אשראי, גם אם תפסיקו את זה כן. אבל זה לא קורה נשמה, זה לא הנחיה, זו בקשה. תפסיקו לשקר עלינו, עד כאן. האזרח גואטה, ריביות בימי קורונה, מיד אחרי חדשות הערב. תעשו אחת ועוד אחת, כאן 11. התוכנית בחסות. קורסאות טלוויזיה קטנות, מעוצבות, נוחות, עידן. קורסאות טלוויזיה בהתאמה אישית. דמיינו מהדורת חדשות שמיועדת לכולם, לא מתפשרת, חדשנית, מתחשבת, אמיצה, רגישה. מספיק, תן לצפות בחדשות. סליחה אחי, החדשות מונגשות, להנגיש, פירושו לדבר אל כולם. קרן משפחת רודרמן. שוב הוא מגיע, יום הזיכרון לחללי מערכות ישראל. יום שבו כולנו מתייחדים עם זכרם של כל אלה שבזכותם אנחנו כאן. השנה לכולנו ולמשפחות שכולות רבות כל כך צפוי יום זיכרון אחר, רחוק מבתי העלמין, רחוק מטקסי הזיכרון. אבל למרות המרחק נמשיך ונזכור יחד. השנה כולנו מדליקים נר זיכרון וירטואלי, נר שיאיר את הזיכרון של היקרים לנו באור גדול. זזית הכלבה הצנחנית לא תוכל להגיע. לצערנו. אבל יהיו איתנו המון אורחים אחרים ותוכניות מיוחדות. וגם סטוקהולם חוזרת בפרק הבכורה של העונה החדשה. אבל שזזית לא תוכל לראות את זה. חוגגים עצמאות עם לוסי וגורי. יום שידורים חגיגי. רביעי מאחת בצהריים. תעשו אחת ועוד אחת. כאן 11. חדש קובע שרוב הציבור מפחד מקורונה יותר מאשר מפיגועים. שלום לדוקטור אביטל לאופר, דיקן בית הספר למדעי התנהגות באקדמית נתניה. שלום וברכה. אז איך זה יכול להיות שאנשים מפחדים יותר מהקורונה הזו, שסך הכל רוב רובנו נעבור אותה ללא סימפטומים מאשר מאוטובוס מתפוצץ? ואני אגיד לך אפילו יותר מזה, יותר מאשר מחלות שמאיימות סטטיסטית על כל אחד ואחד מאיתנו, כמו סרטן, שבאמת הורג. אז קודם אני אתחיל בלתת קרדיט לשותפת המחקר שלי, פרופסור מלי שחורי ביטון, מאוניברסיטת אריאל, זה בהחלט חשוב. זה גם מפחיד, כן. והיא גם קרימינולוגית, כך שבהחלט התחום הזה הוא גם קרוב אליה. ומה שאנחנו רואים זה שיש מה שנקרא הסתגלות, הביטואציה.
וכשיש איום חדש ואנחנו עוד לא יודעים איך להגיב אליו, והמחקר שלנו היה ממש בהתחלה, בתחילת כל עניין הסגר, כשככה האוכלוסייה עוד לא ידעה לקראת מה אנחנו הולכים וכמה זה מאיים, אז רמת הפחד ורמת החרדה הייתה מאוד גבוהה. אני חושבת שבימים האלה אנחנו יכולים לראות ככה את ההתחלה של אותו תהליך הסתגלות, שזה ירידה, מה שקוראים לזה ירידה בהתרופפות, בעצם מבחינה פסיכולוגית זה אומר, זה איזושהי הסתגלות. זה לא יותר מסוכן אם אנחנו מתייחסים לזה. אם יש סכנה עצומה בהתחלה וכולם מבועלים, ואז יש תחושה שהכל של הקלה, אז להפך, זה יכול להפוך את זה לעוד פחות זהיר, דווקא בגלל הפחד של ההתחלה? שוב, מה שקורה זה שזה הטבע האנושי. הטבע האנושי, כשאנחנו לא מכירים משהו ומשהו חדש מאיים ואנחנו לא יודעים מהו, הדבר הראשון שאנחנו עושים זה בדרך כלל לקפוא ולחשב מסלול מחדש, ולכן רמת הפחד היא מאוד גבוהה. הנקודה היא שגם כשיש משהו שהוא מאוד מאיים עליך, גם אוכלוסייה נניח שגרה ליד הר געש, כן. באיזשהו שלב מסתגלת אליה ומתחילה להתעלם מהאיום. אלא אם זה... כן, דוקטור לאופר, אלא אם כן, יבואו מומחים ויגידו בעוד 3 ימים, בעוד 4 ימים, ההר עומד להתפרץ, ואז כולם ייכנסו ללחץ. ואותו דבר היה אצלנו, כי לפני חודש-חודשיים הזהירו אותנו שאו-טו-טו מכונות הנשמה פה הולכות להיגמר, נבהלנו. עכשיו אנחנו רואים שהמספרים קצת יותר נמוכים ממה שהזהירו אותנו, קצת פחות נבהלים. כן, וכמו שאתה אומר, אם פתאום יהיה גל חדש ויהיה לחץ מחדש, אז שוב תהיה עלייה. אבל אתה לא יכול להישאר ברמת לחץ גבוהה כל הזמן. בסופו של דבר זה מוביל לתשישות. ויש איזשהו מנגנון פסיכולוגי שגורם לאדם לחזור לרמת האיזון הקודמת. וזה מה שאנחנו רואים היום. כלומר, האדם הוא יצור סטגלטן, האדם הוא ייצור מאוד יפה, סגל. ולכן הוא ידע להסתגל מהר למצב של הסגר, שאגב, קלמן, צריך לומר, אנחנו פה בסגר מפורים, זה עבר כאילו אין תורת היחסות, זה עבר מאוד מאוד מהר הסגר הזה. רגע, להסתגל להיות בבית עם המשפחה זה לא... זה היה מאוד מאוד מהר. ראיתי כבר אנשים מסתגלים לצרות גדולות יותר. כן, יש צרות יותר קשות. אבל השאלה הגדולה היא מי... לא, זה לא השאלה הגדולה, זה שאלת הפרטים. מי יותר מפחד? מי אוכלוסיית היותר מבוהלים מהנגיף? אז אנחנו חשבנו שהאוכלוסייה שתהיה עם רמת החרדה הכי גבוהה, זה האוכלוסייה הבוגרת יותר, אותה אוכלוסייה שנחשבת אוכלוסייה בסיכון, גילאי 60-88, ומה שהפתיע אותנו זה שהאוכלוסייה עם רמת החרדה הגבוהה ביותר בכל המדדים, הייתה דווקא האוכלוסייה הצעירה, אוכלוסייה עד בני ה-18 עד ה-29. כי אולי הם מבוגרים יותר, הם מבוגרים יותר ומנוסים יותר וכבר ראו דברים בחיים וכבר לא נוטים להיבהל כל כך מהר. גם, זה חלק מהסיפור, וחלק נוסף מהסיפור זה העובדה שאנחנו דואגים לאנשים אחרים. עכשיו, יותר קל לך, במרכאות, אבל זה קורה במציאות, יותר קל לך כשהסכנה היא כלפיך להיות שענן מאשר כשהסכנה היא כלפי מישהו אחר. אנחנו מאוד דואגים לאנשים שקרובים אלינו, וזה לא סתם שאנשים אומרים, אני מעדיף שיקרה לי משהו מאשר למישהו אחר. הפחד שיקרה משהו למישהו קרוב אליך הוא מאוד חזק, הוא מוביל לרמת חרדה מאוד גבוהה, וזה מה שראינו. אוקיי. לא טוב, איטל לאופר, תודה רבה לך. נשימות, הרבה נשימות זה מאוד מאוד מרגיע. נשימות, לנשום טוב, זה טוב. אם היו אומרים עליי שאני מומחה לטראומה, הייתי נבהל. היית נבהל. כן. זה מבין. אתה מומחה לטראומה במטוסים. שלום, מה שלומכם? אנחנו בסדר. אנחנו מדברים על סדרה מצרית חדשה, הסוף, שמה? נכון, תראו. סוף של מי? הסוף, תלוי את מי שואלים. תראה, סדרה שבאמת משודרת לכבוד הרמדאן בערוץ און טיווי, ערוץ פרטי. סדרה עתידנית, מדע בדיוני, שמתארת מה יקרה בעוד 100 שנה כשהטכנולוגיה תשתלט עליה. במצרים, כן. יוסף השריף הוא השחקן הראשי. סך הכל מהקדימונים עולה שאין שום קשר לישראל. אבל אז מגיעה הסצנה הבאה בפרק הראשון ששודר ביום שישי. בואו תראו. ולמה גאת אל-פורסה לדואל אל-ערביה, אינה תתחלס מן עדווה הלדות ואמת אל-חרב, אלי אוטלק עליה חרב תחריר אל-עודס. وانتهت الحرب سريعا وأدت لتدمير دولة إسرائيل الصهيونية قبل ما تمر 100 سنة على تاريخ إنشائها. الغالبية العظمى من يهود إسرائيل هربوا ورجعوا لبلادهم الأصلية.
סלייר. כן, אז... תגיד לי, מה מעניין אותם, מושך אותם בכל הסדרות האלה? תן לי פה סדרה שתספר עדי שכל אויבינו יושמדו, ואני בעד העניין הזה, אני מעביר לערוץ הספורט. וגם צריך לה... לא, לא כל שנה יש את כל הסדרות האלה על ישראל, זה כאילו התחביב, כאילו מה? תראה, לא קודם כל, בוא נעשה סדר. תראה, הסתה במצרים ירדה בשנים האחרונות בסדרות. יש סדרות שלמעשה ישראל היא הנושא שלהם, שחרור פלסטין וכדומה. אז זאת סצנה אחת, ויש גם מי שאומר שבפרק השני ששודר אתמול, כלומר, זה היה פרק שהראה שזה לא כל כך אוטופיה שאחרי שירושלים תשוחרר. אבל מה קורה? ברשתות החברתיות כבר זה נצרב בתודעה. כלומר, היעד הזה שנחשף, שחרור ירושלים ושחרור פלסטין. ואני רוצה להראות לכם באמת תגובות ברשתות החברתיות, ותוכלו לשפול בעצמכם איך למעשה מראים את זה, מציגים את זה. אז למשל, אפשר לראות את מוחמד ג'לאל, שחרור ירושלים, הדבר הכי חמוד בפרק. אתה שמח ומחייר מבפנים, ואפילו לדעת דקה. אפילו שזו רק סדרה ומדע בדיוני ולא מציאותי, אבל בסוף מישהו מדבר על כך שירושלים תהיה חופשית, והיא תהיה חופשית, אינשאללה. מה הוא רוצה? יכול לבוא, ירושלים חופשית ונהדר. בוא תראה מה אומר, מה אומרת אמירה. מה אומרת אמירה? התסריט מבוסס על ציפיות שהאפשרות שהתגשמו גדולה, זה הדבר הכי מענה בסדר. אז למה תמיד, רגע, שנייה, אני חייב לשאול את כאן, תמיד שאנחנו באים ואומרים, ובסוף הם רוצים להשמיד מדינת ישראל וכולם אומרים, לא, אתם מפקדים. אבל זה גל, זה קורה. סרט, סדרה. כן, עכשיו בוא נראה עוד כמה תגובות של אנשים שניתחו ברשתות החברתיות את הסדרה. הנה. حاجه اللي بيتكلم عليها المسلسل برضو ان القدس هيتحرر واسرائيل ودوله اسرائيل اللي هي مش موجوده اصلا هتنتهي الدول العربيه استغلت ضعف امريكا في الفتره دي وقدرت انها تحرر القدس وتقضي على اسرائيل احلام ورديه احلام ورديه خلامات ورديه عشان تري عشان انا عايز اشاور لكم احلام ورديه عشان انا عايز اشاور عشان اشاور لكم ما هي كوره ام سدره كزوت بيرك ازا مشودر اצל بتركيا او برشت فلسطينيه كان ايش التغيرات هي اخرات זאת אומרת, של מי? של ה... של גם פה? תראה, אתמול משרד החוץ הוציא הודעה שאמר, זה תוכן לא מתקבל על הדעת בין שתי מדינות, אבל בסופו של דבר כנראה שהתגובה הייתה חריפה הרבה יותר, ואני רוצה להגיד לכם שאתמול, אגב, במצרים ציינו 38 שנה ל... החזרת סיני, חצי אי סיני. עד הסנטימטר האחרון. אבל רואי, אתה יודע לתת סימנים בערוץ הזה? מה הוא? של מי הוא? לא, ערוץ ONTV, תראה, ONTV הוא היה בבעלות של מיליארדי קופטי, בשם נג'יב סאואריז. הקופטי בכלל. כן, שהוא בכלל, הוא היה בעבר לפחות. שהוא בכלל בן אדם נועים עמדות ניציות, ולכן זה מאוד מפתיע. עכשיו, אני רוצה לראות לכם באמת קריקטורה שפורסמה בעליון מסאבה, עיתון עליון מסאבה לרגל שחרור סיני, שתראו שחרור סיני מהכיבוש הישראלי והטרור, בזמן שישראל עוזרת לה. כן. אז פרסומים זרים. אז זהו, אז תראו, יש עוד סדרות ברמדאן שכן עוסקות בהסתה נגד ישראל, יש סדרה בערוץ של חמאס אלאקס, אז זה לא מפתיע אותי, דיו האש, שמעשה מתעדת את המאבק המזוין נגד ישראל, ויש סדרה סורית על קפוצ'י, החיבישו, שומר ירושלים. שנתן לקוזו הקמות אותה נשק. פה נראה קטע בין מהסדרה הזאת שמגוללת את חייו של האיש שסייע לטרור, מהטלוויזיה הסורית, הנה. صرت امر واقع انا مطران كابوتشي المدرسه والكنيسه تابعين لي ومسؤوليتي ادفاء ادراعيتي ممنوع التجول فلسطين العربيه مدينه الصلاه كان از ذا السدره الكابوتشي واولا ايش حצי كوس ملا السدره اللي سخخنا عليها الحايم של יהודה המפרץ هو مارون ذات שמגולת את החיים באמת פסטורליים. בואו נראה באמת קטע מהפרק הראשון, קטע בעברית משובשת של אחת הבאמת שחקניות. הנה. לכתוף אודותינו. וגדלנו שקשו אלינו. אני כותב ומתעד הכל אודותינו. אנחנו יהודי הגולף. אני גם, יש הרבה פוליטיקאים גם מדגל. אתה יודע מה טוב בסדרות האלה, קלמן? זה כמו לקרוא בעיתונים של אנטישמים, כמה יהודים מצליחים, אתה רואה את הסדרות? אגב, הכל השתבש שקרה מדינת ישראל גם בסדרה הזאת. כן, כן. עוד מעט נגיע עכשיו, אתה מעביר לקטע. רואי קייס, תודה רבה. תודה רבה. 1973, יורד לאחת התעלות, חייל בשם אבי יפי, סאונד שלוקח עמו ציוד הקלטה כדי שתהיה לו מזכרת מהמילואים. לא היה לו מושג שכמה ימים אחר כך תפרוץ מלחמה. בואו נספה בקטע. בהפגזה הראשונה נהרגו חיילים? המ"פ והסמ"ך מ"פ נהרגו. אין להם נשק. לא לכלי אחר, אם מישהו ייפגע, לעזור לו. גם, תביא לך נשק, תביא לך נשק. תביא את האור. אני גם אתן רוזי, גם אני צריך להילחם אם יש צורך.
מבחינתי, הפקודה שלי הייתה ברורה לגמרי. הפקודה שלי זה להחזיק מעמד 24 שעות. זאת הפקודה. אחרי... אחרי 24 שעות, אתם צריכים להגיע או כוחות מילואים, או... עוד רגע. וואו. חטיבת ירושלים. הם ישבו במעוזים. אורן אהרוני, ספר לנו על הסדרה. כמו שראיתם, קודם כל, עדויות של חיילים במעוזים, בימים הראשונים למלחמה. זה פרויקט גדול שאנחנו עושים גם בטלוויזיה, יחד עם הילד דודי ברדיו ברשת ב', ישודר גם מחר ב-3 ברשת ב', וגם אצלנו במהדורות החדשות בטלוויזיה. ואבי יפה לקח איתו מכשיר הקלטה למילואים, הוא לא ידע כמובן שהולכת להיות מלחמה, והוא התחיל להקליט את הקולות. עכשיו, יש שם... שני סוגים של קולות. קול אחד זה הקולות בין המעוזים. התחינות, בקשות העזרה בימים, בשעות הראשונות, כשביקשו מצהל להגיע, מארטילריה, מחיל האוויר, מהשריון, ואתם גם שמעתם פה, שאומרים להם, הכל יהיה בסדר, הכל יהיה בסדר. זה הכי נורא, נשמע בעברית, קודקוד אומר, הכל יהיה בסדר, הכל יהיה בסדר, ויש הרבה כאלה, הרבה דוגמאות כאלה, וזה לא בסדר, והם לא הגיעו, ובאיזשהו שלב, הם הבינו שהם הולכים למות, שאף אחד לא מגיע ושהם שם לנפשם, אין נשק, יש הרוגים, אלפי, אם לא עשרות אלפי מצרים ביניהם מסתובבים, ואז גם יש את ההקלטות של מה קורה בתוך המעוז, הדיבורים והשיחות בין החיילים, הגעגועים הביתה, הצוואה שהם כותבים. מה אנחנו הולכים לעשות עכשיו? שמעתי הבוקר אצלכם, אני יכול לומר, שמעתי שהם שרים אהבה נגילה, בתוך מעוז דווקא, מעוז פורקן, שהצליח, חלק מחייליו הצליחו לברוח. נכון, כל חייליו... כן, אבל אילי אורן, הסיטואציה הזאת שבה המצב שם הוא סף מוות, והאיש יושב ומחליף קלטות? תראה, פורקן באותו זמן שהוא הקליט, הוא הותקף בגלים. כלומר, גם בתוך הגלים, החבר'ה ישבו בבונקר, ויושבים בבונקר, אין נשק, כן. אין עם מה להילחם. המצרים עוד לא ממש על הגדרות, אלא קילומטר בחוץ, או כמה מאות מטרים בחוץ, וכל הזמן משוחחים בקשר. עכשיו, האיש אבי יפה, הוא איש סאונד, הוא הביא ציוד הקלטה, והוא מבין שהוא מקליט היסטוריה, והוא לא רק מקליט היסטוריה, הוא מדבר גם אל אשתו, הוא מדבר אל המשפחה שלו. החיילים מדברים בינם ובין עצמם, זה היה לו את החוש... באמת להבין שהוא לא מקליט בשביל עצמו, אלא בשביל כולן. אורן אהרוני, היום במהדורות בערב, גם מחר, גם ברשת ב', תודה רבה לך. תודה, תודה. תודה, תודה רבה. זהו, אנחנו סיימנו, מזמינים אתכם להמשיך ולהתעדכן 24 שעות ביממה, בסימון של כאן. תוכלו למצוא בו את כל הדיווחים, הפרשנויות, הכתבות ומהדורות הרדיו והטלוויזיה בשידור חי. ועכשיו, העולם היום עם מואב ורדי.